היי, הסרטון הבא יעסוק בגבול אוילר, בואו נראה את תרגיל. התרגיל הוא, חשב את הגבול אם קיים, לי עם n שואף לאינסוף של n בריבוע מינוס 1, חלקי n בריבוע פלוס 1, כל זה בחזקת n בריבוע. אוקיי, קודם כל, בשביל להשתמש בגבול אוילר, אני צריך לראות שיש לי גבול מהצורה 1 בחזקת אינסוף. אם זה לא 1 בחזקת אינסוף, זה בטוח לא אוילר, ואצלנו זה כן 1 בחזקת אינסוף, כי בתוכן כאן בפנים, בבסיס של החזקה, יש לי מנה של פולינומים, אז נכון שזה אינסוף חלקי אינסוף, אבל אני יודע שמותר לי להשתמש בדומיננטיות במקרה הזה, והחלק הדומיננטי במונה זה החזקה n בריבוע, ובמכנה זה n בריבוע, ו-n בריבוע חלקי n בריבוע, הגבול של זה זה 1, כן? הגבול של n בריבוע חלקי n בריבוע זה 1. למעלה ברור ש-n בריבוע שאין שואף לאינסוף, שואף לאינסוף, סך הכל 1 בחזקת אינסוף. אוקיי, אז אם זה 1 בחזקת אינסוף, יש סיכוי שזה אוילר, אם זה יתאים, לתבנית הבאה. התבנית היא, הגבול n שואף לאינסוף, 1 ועוד a חלקי an, ש-an צריך לשאוף או לפלוס או למינוס אינסוף, בחזקת an. אם זה מהתבנית הזאת, אז הגבול של הדבר הזה זה e בחזקת a, ה-a שנמצא פה במונה, המספר שנמצא כאן במונה. השאלה היא, למה הדבר הזה אני יכול להביא אותו לתבנית כאן? אז אני אגיד לכם מה אני עושה. קודם כל אני אעצר את ה-1 הזה. איך אני אעצר פה אחד? אני יזהה את המכנה במונה. זאת אומרת, אני אכתוב, יש לי במכנה n בריבוע ועוד 1, אני אכתוב במונה n בריבוע ועוד 1, ואז הם יצמצמו ל-1. אבל אסור לי לשנות את התרגיל, כן? אז אם אני אכתוב למעלה n בריבוע ועוד 1 כדי לייצר את ה-1 פה, אני אצטרך להשלים את המונה בצורה טבעית, כדי לא לשנות את המונה. כמובן שאם אני כותב במונה n בריבוע ועוד 1, ההשלמה הטבעית תהיה מינוס 2, ואז סך הכל נקבל n בריבוע מינוס 1, ולא שיניתי את התרגיל. אז בואו נעשה את זה. יפה. לא שיניתי את התרגיל, אבל עכשיו זיהיתי את המכנה במונה, וזה הדבר הזה מייצר לי את ה-1. אז יש לי 1 ועוד, שזה טוב, מינוס 2 חלקי n בריבוע ועוד 1. מצוין. והדגשתי את המינוס 2, כי בסוף ה-a הזה צריך להיות ה-e בחזקת a בנוסחה. אוקיי, מה עוד חסר לי? נכון ש-AN, יש כאלה שקוראים לו משה, נכון שמשה שואף לאינסוף, אמרנו הוא יכול לשאוף או לפלוס או מינוס אינסוף, שזה טוב לי, הבעיה היא שמשה לא נמצא פה, אז אני, אם אין בריבוע ועוד אחד זה משה, אני אעצר משה גם במעריך, נכתוב פשוט אין בריבוע ועוד אחד, שלא לשנות את התרגיל, אני אחלק בין בריבוע ועוד אחד, ואז את ה-N בריבוע שיש פה באופן טבעי, אני אשים איתו. זאת אומרת, אני אשים N בריבוע ועוד 1, יחלק ב-N בריבוע ועוד 1, וגם יכפיל שם ב-N בריבוע כדי לא לשנות את התרגיל. זאת אומרת, משהו כזה. נייס, לא שיניתי את התרגיל. אז פשוט שמתי כאן, אם זה משה, שמתי כאן משה, חילקתי במשה כדי לא לשנות את התרגיל, וה-N בריבוע המקורי השארתי אותו. פשוט השארתי אותו בכפל מהמעריכים. אז לא שיניתי את התרגיל, אבל עכשיו אני רואה שבדיוק כאן בפנים, בתוכן, יש לי את אוילר, זה בדיוק התבנית. 1 ועוד a חלקי משה בחזקת משה. 1 ועוד a חלקי משה בחזקת משה. זה אוילר, זו מה נטפל. כאן למעלה, בתיקון שעשיתי כדי לייצר את האוילר, יש לי אמנם אינסוף חלקי אינסוף, אבל שוב, זה פולינום חלקי פולינום, וזה מתנהג כמו הדומיננטי, כן? כמו הדברים הדומיננטיים, אז במונה ברור שזה n בריבוע, הוא עבר לבדו, אז הוא הדומיננטי, במכנה בין 1 ל-n בריבוע, n בריבוע הדומיננטי, אז בואו נסמן פה את הדומיננטים, n בריבוע ו-n בריבוע. אנחנו יודעים שהגבול של מנת פולינומים מתנהג כמו הגבול של החלקים הדומיננטיים עם המקדמים שלהם, זאת אומרת, במקרה הזה הגבול יתנהג כמו הגבול של n בריבוע חלקי n בריבוע, אז בואו נכתוב את זה. ועכשיו אנחנו כבר בישורת האחרונה. אז כאן אמרנו שאנחנו בגבול אוילר, ולכן הגבול יצא e בחזקת a, ה-a שכתוב כאן, אז e במינוס 2, והגבול פה, n בריבוע חלקי n בריבוע, פשוט מצטמצם אחרי שעשיתי את הדומיננטיות, ו-n בריבוע חלקי n בריבוע זה 1, לכן יצא לי e במינוס 2 לגבול אוילר פה בפנים, פה מדומיננטיות הגענו לזה שהגבול יצא לנו 1, בסך הכל e במינוס 2 בחזקת 1 זה e במינוס 2, וזה מסיים לי את התרגיל. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.